הכי מוצלח. כפי שאמרתי, רנג'ן, אל תקשיב לדבריו. היא צודקת, רנג'ן. אל תקשיב לדבריי. תקשיב לג'ונגל. אתה שומע אותו? כן, הג'ונגל. כן, חבר. כשאתה שומע את הקצב, קורה לך בפנים משהו משגע. השמש כבר זורחת הבוקר, הכנפים כולם מרים כי הם שומעים. שומעים מה? את מקצב הג'ונגל. ציפור טוק טוק בעץ מנקרת, דבורים עפות ומזמזמות בקול ברור. במקצב הג'ונגל אולי תוכל לצאת מהג'ונגל, אך מלבך הוא לא יצא. קודם רק תרגישו את הטעם, ואז בכל אדיר כמו העם. זה מרגש אותי, זה כמו להיות חופשי ולהרגיש את מקצב הג'ונגל. שיגעון! כן, חבר'ה, את מקצב הג'ונגל. בואי שנתי! גועש לו הקצב, מסעיר את האוויר, חיות פוצחות בשיר בכל אדיר. תן לי את זה! אותי הריקוד סוחף, ובנשמה שוצף. תנו כף אל כף! מי זה אף? בואו נעשה דברים משוגעים! קרא, קרא! כן, זהו זה! אואה, אואה! קרא, קרא! שנתי, נסי את זה! לא כל כך. אולי זה או לא. תסתכלי, מושלם! בומה צ'קה בומה צ'קה בום! איך הקופים מקשקשים כאן, מתערבים על העצים, זוגות במקצב הג'ונגל. זה עץ שמי